שלום וערב טוב לכולם, הורים וילדים. נספר לכם היום סיפור נהדר, סיפור עצוב עם סוף שמח. סיפורנו מתחיל בארץ רחוקה וקטנה בשמה ישראל, ושם עיר יפה בשמה כרמיאל. התושבים שם היו נחמדים ודי רגילים לרוב, חוץ מכמה אנשים קצת יוצאי דופן בנוף המקומי. תתחילי כבר עם הסיפור, יש לי בר מצווה במשפחה הערב. אני מתחילה, אי אפשר לסמוך עליכם. עלינו אי אפשר לסמוך, תראו. פעם היו איש ואישה שגרו בבקתה קטנה. הם לא היו מאושרים. מפני שלא היו להם ילדים. לא הרחק משם גרה מכשפה רבת עוצמה וכוח. 3 מכשפות, שכח. נכון, 3 מכשפות רבות עוצמה וכוח, ולהן גן גדול ונפלא בו צמחו פירות וירקות משובחים. אך מסביב לגן בנו המכשפות גדר גבוהה מאוד, כדי שאיש לא יצליח להיכנס. וגם הייתה אזעקה. מה פתאום? לא הייתה אזעקה. האישה אשר גרה בבקתה הייתה סקרנית לדעת מה צומח בגן המכשפה. מכשפות. בגן המכשפות. בוקר אחד גברה סקרנותה ויצאה לכיוון הגן. היא הציצה מבעד לגדר, ובין ערוגות הפרחים ראתה גיגית מלאה ובה צמחי פעמונית. ואז נתקפה רצון עז לאכול מעליהם הירוקים והטריים. הרצון הזה גבר מיום ליום, עד כדי כך שהפסיקה לאכול מאכלים אחרים. היא רזתה מיום ליום, פניה החבירו ונעשתה חלשה. מה מציק לך, יקירתי? מדוע את כה חולה? אני מוכרחה לאכול מהפעמוניות שבגן. אני מרגישה שאם לא אוכל מהן, אמות. שבגן המכשפות? כן, הפעמוניות שבגן המכשפות. מה אעשה? איך אכנס אל הגן? והרי זה מסוכן. מהיר, בבקשה ממך. אל תדאגי, יקירתי. אנסה לטפס על הגדר הגבוהה ולהיכנס פנימה. נדמה לי כי השחר כבר עולה. גדר כה גבוהה, איך אוכל להיכנס? הוא לא יכול להיכנס דרך הפרצה. פרצה כל כך קטנה. טוב, מוטב שאקח את צמחי הפעמונית מאשר לראות את אשתי גוועת לנגד עיניי. איזה ריח נפלא. לך והבא לי עוד ועוד ועוד. מחר. בבקשה ממך. עכשיו! אני כבר יוצא. בכך לא תם סיפורנו. המאכל כה הרב לחיקה של האישה, עד כי השתוקקה לאכול מן המאכל האסור עוד ועוד. וכך נאלץ הבעל הנאמן כל בוקר עם עלות השחר לסכן את חייו, להיכנס אל הגן ולהביא את צמחי הפעמונית לאשתו החולה. לך והבא לי עוד ועוד ועוד. שוב עוד ועוד ועוד? כן, עוד קצת, עוד ועוד ועוד. בעל טוב. אבל זה מסוכן, והכניסה אסורה. את מתי יכולה להמשיך להתגנב אל הגן, ובכלל צמחי הפעמונית לא שייכים לנו. אבל אני רעבה. איי. הרי אתה יודע שאינני יכולה לאכול דבר חוץ מאותן פעמוניות. לך מהר. טוב. וכך במשך כמה חודשים. בוקר אחד, בזמן שהיה הבעל כבר בגן,
ובדיוק שלח את ידו כדי לקטוף את צמחי הפעמונית, גילה פתאום כי המכשפות עומדות לידו. סיננו המכשפות הזקנות, בקול מקפיד דם מבין שיניהן החשוקות, כשהן מתבוננות באיש במבט חודר. מקפיד דם ומפחיד, חבר'ה. ככה בסדר? אתה הוא שמעז להתגנב לגני, לגזול ממני את צמחי הפעמונית שלי. גם שלי. ושלי! אתה תסבול בשל חוצפתך. סלחו לי, הייתי מוכרח לעשות זאת, אבל לא בשביל עצמי לקחתי את צמחי הפעמונית, אלא בשביל אשתי. ראתה אותם בגן שלכם וכל כך השתוקקה להן עד שכמעט מתה. אנא אל תעניש אותי. מה עושים לגנב פעמוניות? הופכים אותו ליתוש או לדבורה שיאכל חופשי מעצוב. אני יודעת. הוא לא אשם, אז נהפוך את אשתו לצפרדע. אני מתחנן, לא אחזור יותר אל הגן, אנא אל תענישו אותנו. יפה, לא נעניש אותך. נהפוך הוא. מותר לך להיכנס אל הגן בכל עת שתחפוץ, ולקחת פעמוניות כאוות נפשך. אך כל זאת בתנאי אחד, והתנאי הוא התינוק הראשון שייוולד לכם, לנו יהיה. ואנחנו נטפל בו בראש כאילו היינו עמו. אבל איך אוכל לקיים את התנאי? והרי מעולם לא יכולנו להביא ילדים. צא מן הגן ואל תשכח לקיים את התנאי. אבל זמן קצר לאחר מכן ילדה האישה תינוקת יפת מראה, והמכשפות באו ולקחו אותה. הן קראו לה רפונזל, שפירושו פעמונית. הן טיפלו ברפונזל וגידלו אותה, כאילו היו אמהות שלה. רפונזל הייתה הנערה היפה ביותר שעין השמש שזפה אי פעם. כאשר מלאו לה 12 שנים, כלאו אותה המכשפות בראש מגדל רם ונישא ליד היער. למגדל לא הייתה דלת וגם לא מדרגות, רק אשנב זעיר היה בראש המגדל. ובכל פעם כשרצו המכשפות להגיע למעלה, היו נעמדות למרגלות המגדל וקוראות בקול. תקשיבו. כששמע רפונזל את קריאות המכשפות, הייתה מוציאה את ראשה מבעד לאשנב. ולרפונזל היה שיער זהב ארוך ושופע עד מאוד, והשיער ירד עד לאדמה ממש. השליחי את זהב שערך מטה. ואז היו המכשפות תופסות בשערה ארוך, והיו מטפסות ועולות מעלה. אמא! כה עצוב ומשעמם לי פה לבדי. עושות לנו זאת לטובתך, רפונזל. את יודעת, עושות לנו זאת לטובתך, רפונזל. יופייך רב מדי, ורק כאן תוכלי לחיות בבטחה מפני העולם האכזר שמחוץ למגדל. הבאתי לך ארוחת בוקר. אני לא רוצה. הנה, פטריות ממולאות ברסק פרטים. לחמניה טריה? לא. חיבת עזים? כבר נמאס. חלב זחלבים. מתי כבר אוכל לצאת מכאן? אני מתגעגעת לטיולנו בגן. עוד פעם רפונזל, עושות לנו זאת לטובתך ביתי. יופייך רב מדי, ורק כאן תוכלי לחיות בבטחה מפני העולם האכזר שמחוץ למגדל. החליט ארוחת הבוקר? להתראות רפונזל, נתראה בצהריים. להתראות. איי,
משפחה, חברים, לילות וימים. אוי קרן שמש, קרן צלמי, את כל חיי, כל תקוותי. מה שלומך היום, שקית? טוב מאוד. מה את רוצה שנעשה היום? בואי נצא, נטייל בחוץ, יום כל כך יפה היום. את יודעת שהאימהות שלי לא מרשות. אולי נשחק מונופול? שנצייר ציור? נמציא ריקוד חדש? אוקיי. טוב, אין לי מצב רוח. הכל עשינו כבר. שרנו וציירנו ורקדנו וקראנו ספרים ופיסלנו, ותמיד הכל אותו הדבר. מעניין שם, בחוץ. זה באתי לבקר. וגם אני באתי לבקר. שלום פרפר יפה וציפור נהדרים. התגעגעתי אליכם. מאיפה אתם באים? ביקרתי בשדה פרחים, ואז בשוק. הצצתי דרך חלון בית ספר. כל הילדים לומדים ומשחקים בהפסקות. הלוואי גם אני יכלתי ללמוד עם חברים ולשחק עם ילדות בהפסקות. אבל אתם רואים, אני כל היום כלואה כאן במגדל הזה. כל הציפורים מחכות לך שתשובי לשיר בגן ולטייל איתנו. בפעם הבאה אכתוב בשבילך פרח נהדר כדי לשבת את השיער היפהפה שלך. והנה, פרח שכתבתי מהקצה השני של ההר. פרח יפהפה, איזה ריח נהדר ואיזה צבעים נפלאים. תודה, ציפור. לא רק יכולתי לטייל בשדה פרחים, להרגיש את העשב הטוב מן הטל של הבוקר, להיכנס לים או לאגם, לשחות ולטייל בין חופים זהובים. עוד תאכלי יום אחד ואני אלווה אותך. אכיר לך 1001 מקומות יפים, נטפס על צוקים ונסתכל על נופים נהדרים. גם אני. זה לא יקרה אף פעם. האימהות שלי לא הרשו זאת לעולם. ואיך אתם שומרים על רפונצל כשאני לא נמצאת? מעולה, אל תדאגי. נכון, יקירתי? היי, כמעט שכחתי. יש מחר מסיבה ביער ליד האגם וכולכם מוזמנים. אוף, ואני בטח לא מוכן להגיע. באיזו שעה? מה אני אלבש? אין לי מספיק בגדים יפים, אני חייבת לקנות שמלה חדשה. אתה תמיד יפה, אבל אם אתה רוצה, אבוא איתך לחנות לייעץ לך. את תייעצי לו? כן, מה יש? יש איתם טוב בגדים. אוקיי, נניח. די, תפסיקו עם זה. אם תרצה, אתפור לך בגד חדש. כן, תודה רפונצל, את תמיד כל כך מקסימה. החבאתי כמה שוקולדים, רוצים? כן, יאללה בואו. מספר שנים, עד שיום אחד עבר שם במקרה נסיך רכוב על סוס והוא שמע נערה שרה. אוי קרן שמש, כן, לו אחז במותניי ונשאת אותי. איזה זמר נפלא ועצוב. עיניים והשיר הזה, ואיזה קול נפלא ועצוב. קול נפלא. מאז כוכב נולד האחרון, לא שמעתי מישהו ששר כל כך יפה. כוכב נולד, The Voice, הכוכב הבא, אז זה ריאליטי. זה אמיתי. בלי מיקרופונים, בלי אפקטים, בלי אולפני הקלטות. מי זאת ששרה? מוזר, לא רואה אף אחד. נדמה לי שהכל בא מן המגדל. אין ולא דלת אחת. אם כך, איך אוכל להיכנס בכלל? נחזור שוב מחר. עכשיו אני רעב ועייף. בוא נחזור לארמון. אתה תמיד רעב. אוכל כמו סוס. אל תעליב, אל תעליב. הנסיך, שלא מצא את הדלת ולא את המדרגות,
המובילות אל המגדל, היה מגיע מדי יום ביומו לשם כדי להאזין לקול השירה. והנה, יום אחד, כשעמד והקשיב לשירה, ראה לפתע את המכשפות מתקרבות למרגלות המגדל. הוא התחבר לו רואה עץ, שמע אותן קוראות. ארוחת, השליחי זהב שערך מטה. ארוחת צהריים. איי, אמא. אמא. אני כל כך עצובה, עד שאני יכולה לאכול בכלל. אם אלה המדרגות לראש המגדל, אנסה גם אני את מזלי. לא תצליח. מי אומר? תראה אותי. רפונזל, השליחי זהב שערך מטה. אל תפחדי. שמעתי את שירתך וכל כך הוצמתי עד שהייתי חייב לראות את פנייך. כן, אבל מי אתה? למגדל הזה איש לא מתקרב חוץ מהאימהות שלי. אנא, תני לי להיכנס. לא אעשה לך כל רע. לא מרשים לאיש לבקר אותי. לא יודעת את מי אני? לא, איך אוכל לדעת? איני מכירה איש חוץ מהאימהות שלי, והם לא מרשות לי לצאת מן המגדל הזה, אפילו לא לטיול קצר בגן. ובכן, מי אתה? עוקר פרפרים ופרחים נדירים. לרשותך הנסיך זיגיסמונד בן המלך, אבל כולם קוראים לי זיג. טוב, יישאר, אך לזמן קצר. כמה יפה את, ובודדה כל כך. בואי ואקח אותך לארמון המלך. שם תוכלי להיות חופשייה כאוות נפשך. מה? ואם תסכימי להינשא לי, אני מבטיח לאהוב אותך לעד. אבל האימהות שלי לא עושות זאת לעולם. אני לא יודעת. היודעת את רפונזל, בכל מסעותיי ראיתי פרחים יפים ביותר, אבל פרח נדיר שכמותך לא ראיתי מימיי. בחפץ לב, עדיף לחיות עם הנסיך הצעיר ויפה התואר מאשר עם המכשפות הזקנות, אבל לא אוכל לרדת מן המגדל בעצמי. לך והבא עמך פיסת בד משי ארוכה, כך אוכל לרדת מטה, ואז תיקח אותי מכאן הרחק מכאן אל ארמונך. להתראות לך אהובתי, מחר בלילה, כשתופיע הלבנה בשמיים, כבר אהיה כאן. להתראות אהובי. וכך, כל פעם שבא הנסיך לבקר את רפונזל עם ערב, היה מביא לה פיסת בד משי ארוכה. ורפונזל קשרה את כל פיסות הבד אחת לשנייה עד שהיה לה חבל ארוך מאוד. המכשפות שביקרו את רפונזל בשעות היום לא ידעו על כך דבר. אך יום אחד, מבלי לשים לב, אמרה רפונזל למכשפות, שבכל פעם שאתן מטפסות לראש המגדל, מושכות אתן בשערותיי ומכאיבות לי. ואותו נסיך חביב לעולם לא מכאיב לי, ובן רגע נמצאו בראש המגדל. מה? ילדה חצופה שכמוך, מה שומעות אוזניים? ואנחנו חשבנו שהחבאנו אותך מהעולם כולו.
למקום שומם ורחוק, והשאירו אותה לחיות שם בצער ובדידות. אחר כך חזרו למגדל, לקחו את שערה של רפונזל, קשרו אותו לראשה של אחת המכשפות וחיכו. בערב, כשהגיע לשם הנסיך, הוא קרא בקול, רפונזל, רפונזל, השליכי את זהב שערך מטה מטה. אני כאן כפי שהבטחתי לך, והנה, פיסת בד המשי שביקשת. רצית לפגוש את אהובתך היפהפייה, ופגשת בי! לא תפגשנה לעולם. פרחה הציפור ואיננה, ושירתה תשמע פעם. ועכשיו עיוור תראה, ושוב לא תראה את רפונזל לעולם. כמה חודשים עברו ובנינו לא חזר לארמון. אבל בלי לחזור בכלל כדי לקחת בגדים נקיים ולאכול מטעמי מטבחי הארמון לא מתאים לו. אני לא הייתי צריך לחזור עוד מעט, באתי אותו כמו קודם. שנים רבות נדד לו הנסיך בלב מלא צער. שנים רבות נדד לו הנסיך ממקום למקום, בלב מלא צער ויגון. וכל אותה העת היה מקונן על רפונזל שאיבד לעולמי יד. עד שיום אחד הגיע למקום שומם ונידח. אוי קרן שמש, קרן שלי, לחף במותניי ונשאת אותי. איזה זמר נפלא ועצוב. אהובי? מי זאת? אני עיוור, איני מסוגל לראות. זאת אני, רפונזל. גם אתה בוכה. אלי, אני רואה. זמרות האושר שלך. הן שריפו את עיניי. עכשיו נוכל סוף סוף למצוא את הדרך לארמון המלך. ואז הוביל הנסיך את רפונזל לממלכתו, ושם קיבלו את בניהם בשמחה ובששון. והם חיו באושר עוד שנים רבות לאחר מכן. יחד לב נפתח ונראה טעות שבשמיים. יחד לב נפתח בתקווה לאהבה. איך שהלב נפתח חובק את העולם.
עבודה יוצאת מן הכלל, לא מובן מאליו בכלל. אני יכול להגיד ששבוע שעבר כשראינו את החזרות והעבודה הקשה לא היה מובן מאליו בכלל שהם ידעו ככה את הטקסטים. באמת כל הכבוד, עבודה שאפשר בהחלט להריע להם על המופע, על הטקסטים הארוכים. רוצה להגיד תודה לנינו ולצוות ההגברה שבהחלט תמך בנו ועשה לנו כאן עבודה יפהפייה שנשמע את הבנות. אני יכול להגיד ששנים קודמות היה לנו קצת יותר קשה, והיום בהחלט אפשר היה לעקוב אחרי התסריט וליהנות מההצגה, מהמחזה, סליחה. וגם עדי פה איתנו, ועדי באמת לא מובן מאליו שאיתנו. כל הקשיים הגיע לה בהחלט הרבה בבית. אני רוצה להגיד גם תודה. איזה ריח נפלא של הפעמוניות האלה. אוקיי, רוצה להגיד תודה לשי, מנהל מתרס רבין, באמת על כל העזרה, על כל התמיכה, על התפאורה, על ההגברה, גם מנהל מתנ"ס מגדים אריה עם התלבושות, על האימהות דינה וניקול שעזרו לי גם בחזרות וגם עכשיו והיום, ועל התלמידות הנפלאות שלי, עמית ונוגה. בואו בנות, הן תלמידות שלי הרבה שנים, עכשיו הן בוגרות, אחת בכיתה ז', השנייה בכיתה י', והיו כל הזמן מאחורי הקלעים ועזרו לארגן את הקטנים שם מאחורה, שיהיו בשקט, שיתלבשו. תודה רבה בנות, מכל הלב. ולכם גם, תודה שבאתם, אני מאוד שמחה לראות אתכם, וניפגש שנה הבאה.